טוב, אנחנו עומדים לעשות מעבר חד ביותר מיידיש לפיזיקה תיאורטית. אני לא יודע אם אני מכיר מעברים יותר חדים. לעונג הוא לי להזמין את יעקב בקנשטיין, מטובי הפיזיקאים התיאורטיים בעולם. גם יעקב נולד במקסיקו, ואת החינוך המדעי שלו הוא קיבל בארצות הברית, את הדוקטורט בפרינסטון. אני לא יודע אם יצא לך לפגוש את איינשטיין, לא זוכר מה מידת החפיפה. הוא עלה לארץ בשלב יותר מאוחר, אחרי שהוא היה מדען בכיר, ומכל המקומות הוא נקלט דווקא בבאר שבע, שהייתה האוניברסיטה הראשונה שהכירה בכישרונות שלו. הבנתי שבאוניברסיטאות המפורסמות והמכובדות האחרות, אז לא רצו עם המינוי, ובשלב יותר מאוחר הוא עבר לאוניברסיטה העברית. הוא זכה בשורה ארוכה של פרסים מאוד מפורסמים, אני אזכיר רק את פרס ישראל ופרס וולף, והפרס האחרון ב-2015 מהאגודה האמריקאית לפיזיקה, פרס איינשטיין. אז יעקב עוסק בחורים שחורים ודברים מהסוג הזה, ואנחנו מאוד נשמח לשמוע את הרצאתך, יעקב. בסדר. טוב, זה יהיה מאוד שונה מההרצאה הקודמת, שמאוד נהניתי ממנה, שאני דובר יידיש מהבית, גם אשתי דוברת עוד יותר טוב ממני. טוב, אבל הנושא שלנו הוא לגמרי שונה. כולכם ערים לעובדה של ספציאליזציית יתר במדעים. זה שכל אחד מאיתנו מומחה גדול בתחום צר, וקשה לו לדבר עם אנשים שהם קצת מרוחקים בתחום, ואני בנושא הזה תמיד מרגיש כמו בתוך הסרט מגדל בבל 2. במגדל בבל כתוב אשר לא ישמעו איש את שפת רעהו, וככה זה היום במדעים. אבל יש קצת נחמה בעניין הזה. ישנם דיסציפלינות מדעיות, אני אזכיר שניים היום, שמגשרות בין דיסציפלינות שונות, בין תחומים שונים, ואני רוצה לדבר היום על התרמודינמיקה, היא אחת מאלה. התרמודינמיקה, אני רוצה לספר איך היא צמחה, זה סיפור של כבר 200 שנה, ואיך משתמשים בה לבעיות מדעיות אקטואליות של היום. אבל לא רק סיפורים אני רוצה לספר, אלא גם איך עובדים עם התרמודינמיקה באופן מעשי. אז נתחיל עם הסיפור הזה. ענפים הראשונים של הפיזיקה היו מכניקה, קודם כל אופטיקה ואחר כך תרמודינמיקה, נושאים ישנים. הם היו נועדו בשביל לפתור בעיות מעשיות של יום-יום, אבל עד היום אנחנו משתמשים בהם לקבל רעיונות מתקדמים, וזה אתם מכירים מכל מיני טכנולוגיות של היום. השפעתם של התחומים האלה היא מעבר לתחומי הפיזיקה, אופטיקה למשל. לגבי תרמודינמיקה אפשר לומר שהיא בשימוש גם בכימיה, גם במדעי החיים, בכל ההנדסות כמעט, וגם בכלכלה, שזה קצת רחוק. וזה הדעה של איינשטיין על התרמודינמיקה, ואני לקחתי את זה מהאוטוביוגרפיה שלו משילפ, שילפ הוא האדיטור, אני מצטט באנגלית במקור, הלא, is the more impressive the greater the simplicity of its premises, the more different the kinds of things it relates, and the more extended its range of applicability. Thermodynamics is the only physical theory of universal content which I am convinced that within the framework of applicability of its basic concepts will never be overthrown. זה סטייטמנט מאוד חזק, מאיש שהיה צריך לדעת על דברים כאלה, ועכשיו אני אתן איזו הקדמה איך חוקי התרמודינמיקה התגלו. הם התגלו בעצם מתוך הנושא של מנועים טרמיים,
זה חוקים מאוד רחבים, אבל הנושא ההתחלתי היה מנועים טרמיים, שהמנועים הם לא נושא חדש לגמרי. הירון מאלכסנדריה המציא את המנוע הטרמי הזה, זה כבר 2000 שנה. זה היה בעצם צצוע, לא ממש מנוע לעשות משהו. הרתיחו מים, העדים עברו בצינורות האלה לכדור הזה שהיה... כן, הכדור הזה היה חופשי להסתובב. היו לו שתי פיות, הקיטור יצא מהפיות וגרם לכדור להסתובב, זה גם אפקט צילון וגם מנוע טרמי לפני 2000 שנה, אבל לא מאוד פרקטי. המנוע הפרקטי הראשון היה של ניוקומן במאה ה-18, אבל מיד אחר כך בא המנוע של ג'יימס וואט, שזה הרפרודוקציה המודרנית שלו, ובמנוע הזה קודם כל אנרגיית חום הפכה לתנועה מעגלית, שזה מאוד חשוב בפרקטיקה, ושנית היה לו גם מעבה כדי לחסוך אנרגיה בעצם. עם שני הדברים האלה, המכונה הזאת הפכה בעצם למנוע הדוחף את המהפכה התעשייתית. רכבות, בתי חרושת וכל זה תלויים במנועים האלה. והשאלה הגדולה אז הייתה, כמה עבודה אתה יכול להוציא מכמות חום מסוימת, זאת מה היעילות מקסימלית של מנוע כזה, ואיך לבנות אותו יותר יעיל. מהתהייה הזאת צמחו חוקי התרמודינמיקה, כשאני הולך לספר לכם איך זה בדיוק קרה. יש חוק הראשון שהוא חוק שימור האנרגיה בצורה רחבה, והוא אומר שעבודה אפשר להפוך לחום, או חום לעבודה, הם שתיים צורות של אנרגיה, והאנרגיה שמורה תמיד ביחד, זאת אומרת. ויש 4 גיבורים בעצם שגילו את החוק הזה. קודם כל, בנג'מין תומפסון, אמריקאי, ממציא אמריקאי, מדען אמריקאי, שבזמן המלחמה בין האמריקאים והבריטים, מלחמת הקוממיות, הוא צידד דווקא עם הבריטים, ולכן נאלץ לברוח עד לונדון, שם המשיך את הקריירה שלו. המצאות ודברים כאלה, למשל הוא המציא ארובה לחימום ביתי שהייתה מאוד יעילה מבחינת האנרגיה וגם מנע מהעשן להיכנס הביתה, שזו הייתה תופעה מאוד מצויה, ככה שהיא הפכה למאוד פופולרית אצל האצילות הבריטית בלונדון. בגלל ההמצאות האלה הוא קיבל תואר אבירות, סר בנג'מין תומפסון. לאחר מכן הוא עבר לממלכת בוואריה, בוואריה זה בדרום גרמניה היום, ושם הוא הגיע להיות השר הממונה על הצבא. אחד מהדברים האלה שהוא עשה זה למציא דיאטה חדשה לחיילים הבוואריים, והוא גם היה ממונה על ייצור תותחים לצבא. תותחים היו עושים ככה, היו לוקחים בלוק של מתכת, קותחים את הקנה, קותחים בתוך הברזל, וזה כמובן יצר חום. התיאוריה המקובלת אז, תראו איזה שנים, הייתה שהחום הוא מעין נוזל, קראו לו קלוריק, שהוא קיים בכל חומר ואפשר להוציא אותו על ידי איזה פעולה של תחינה או שפשוף או משהו כזה. עכשיו, תומפסון שם לב שכשהמקדח שקדח את ה... קנה של התותח נעשה כאה, הוא המשיך להוציא חום, לסוף. ככה שהוא הגיע למסקנה שהעבודה של הקדיחה הופכת לחום. זה לא קלורית, זה עבודה הופכת לחום, הם שני צורות של אנרגיה, והוא הגיע למושג של בעצם שימור אנרגיה, רק שלא בצורה מאוד כמותית. הוא אגב הפך אחר כך למה שנקרא רוזן רומפורד אצל הגרמנים, רומפורד זה המקום בניו-המשיר באמריקה, איפה שהוא התחתן פעם ראשונה. הוא התחתן פעמיים, פעם השנייה עם אלמנתו של לאוואזיר, הכימאי הצרפתי הראשון. הגיבור השני שלנו, פון מאייר, רופא גרמני, שהוא פעם שירת באונייה הולנדית שנסע לאוקיינוס הדרומי, והוא שם לב שם שהדם של המלאכים הרבה יותר אדום שם מבאירופה.
הוא הסיק מזה שהמטאבוליזם הוא יותר נמוך בגלל שהאטמוספירה חמה, זאת אומרת, לא צריך להפעיל הרבה מטאבוליזם, שהמטאבוליזם הוא גם מקור של עבודה, ולכן הוא הגיע למסקנה שעבודה וחום הם צורות של אנרגיה, וכשחזר לאירופה הוא גם הצליח למדוד מה שנקרא יחס באנגלית המכניקל אקוויוולנט אוף היט, היחס בין חום לעבודה כאנרגיות. עכשיו, בו בזמן זה 1840, בו בזמן ג'ול באנגליה עשה את התרומה הבאה. אגב, גם ג'ול לא היה פיזיקאי, הוא היה בעל מפשלת בירה. ובמפעל שלו היו תנורים, היו מנועים, והוא התעניין ביעילות של הדברים האלה. הגיע למסקנה גם שאנרגיה וחום, עבודה וחום הם צורות של אנרגיה, ומדד בצורה מאוד מדויקת את היחס ביניהם. ואנחנו משתמשים עוד במספרים האלה, זה בעצם אחד מהיחידות של חום זה ג'ול, נכון? של אנרגיה, זה הג'ול, סליחה. טוב, עכשיו, אף אחד לא האמין לא לג'ול ולא לפון מאייר, אני מניח, בגלל שלא היו בידיהם תעודות של פיזיקאים, אחד היה ביזנסמן, אחד היה רופא. אחר כך בא הלמולץ, הלמולץ רופא גם, אבל גם פיזיקאי, והוא אולי הפיזיקאי הגרמני הגדול של המאה ה-19, והוא החליט בסוף ששני האנשים האלה צודקים, כתב מאמר שבו בעצם ניסח את חוק שימור האנרגיה, לא רק לגבי חום ועבודה כללית, אלא גם צורות אחרות, אנרגיה חשמלית, אופטית וכך הלאה, ובגלל השפעה שלו החוק התקבל. הוא נתן קרדיט לשני האנשים האלה. אז זה החוק, סיפור של חוק שימור האנרגיה, חוק הראשון. יש גם חוק שני, שהוא היסטוריה מתחילה עם סאדי קרנו, שהוא היה מהנדס צבאי צרפתי. אתם רואים אותו בגיל 17 פה, במדים של האקול פוליטכניק. הוא לא האריך ימים, אבל הוא כתב, הצליח לכתוב ספר מאוד חשוב, שנקרא בתרגום אנגלי, הרהורים על הכוח המניע של החום. ושם הוא שאל שאלות כאלה, כמה, מה היעילות של מנוע טרמי המקסימלית, האם היעילות הזאת תלויה בנוזל שאתה משתמש להריץ את המנוע, נוזל, למשל קיטור או משהו אחר, והוא ענה לשאלות האלה בצורה נכונה, אף על פי שהוא החזיק בתיאוריה של קלוריק, של הנוזל החום, הוא בכל זאת הצליח לתת את התשובות הנכונות. לאחר מכן בא קלאוסיוס, שהוא היה פיזיקאי רוסי, והוא פיתח מאוד את הנושא על בסיס העבודה של קרנו, והוא היה זה שקודם כל ניסח את חוק השני של התרמודינמיקה, כבר לא שימור אנרגיה, אלא הסטייטמנט שזה בלתי אפשרי שחום יעבור מגוף אחד לגוף יותר חם, בלי שיקרה דבר נוסף. אתה צריך לעזור לחום לעלות מקר לחם בצורה חיצונית, זה לא יקרה בצורה ספונטנית. אנחנו נשמע על קלאוסיוס עוד מעט כמה פעמים. אחר כך בא סיר ויליאם תומסון, בעצם מי שנקרא לורד קלווין בספרים של הפיזיקה, והוא נתן עוד איזה נוסח של חוק השני, בלתי אפשרי שמכונה תהפוך חום לעבודה, בלי שיקרה דבר נוסף. זה נשמע כאילו משהו אחר, אבל מתמטית שני הסטייטמנטס האלה הם זהים, זאת אומרת שקולים לגמרי, אפשר להוכיח, אני לא אעמוד על הוכחות כאלה. אז זה הסיפור של החוק השני. החוק השני מאוד חשוב, ורציתי להביא פה את מילותיו של סט לויט, הוא אחד מהחוקרים הבולטים בתחום של אינפורמציה קוונטית היום, זה מה שיש לו לומר על החוק השני. Nothing is in life is certain except death, taxes and the second law of thermodynamics. All three are processes in which something useful
in which useful or accessible forms of some quantity, such as energy or money, are transformed into useless inaccessible forms of the same quantity. That is not to say that these three processes don't have fringe benefits. Taxis pay for roads and schools. The second law of thermodynamics drives cars, computers, and metabolism. And that, at the very least, opens up tenured faculty positions. So, על כל פנים, חוק חשוב מאוד. ועכשיו אנחנו נפנה בעצם להבין קצת את את התרמודינמיקה על בסיס החוקים האלה. הדבר הראשון שאני רוצה להסביר, זה בעצם ניסוח נוסף יותר מתמטי של חוק השני, שהיה מאוד חשוב בהתפתחות. נגיד שיש לנו מכונה או מנוע מם, ואני נותן לו חום Q1 בטמפרטורה T1. הוא יכול גם לפלוט חום Q2 בטמפרטורה T2, ואני רוצה לעבור על התהליכים האלה אחד אחרי השני בצורה מעגלית, זאת אומרת צורה ציקלית. אני רוצה שהתהליך הזה ייגמר איפה שהוא התחיל עם המם באותו מצב כמו בהתחלה, אחרי שהכנסתי והוצאתי חום בכל מיני תהליכים, ולא משנה איזה תהליכים. אוקיי, אז אנחנו מתחילים בנקודה אדומה והולכים הלאה. אז מה שקלאוסיוס קבע זה שאם אתה מחלק ה-Q ב-T בכל פעם, שם את הסימן לפי פלוס אם זה חום נכנס, מינוס אם זה חום יוצא, כל הסכום הזה צריך להיות או אפס או שלילי. אוקיי? זה חוק קביעה שנקרא משפט קלאוסיוס, אבל הוא לא כל כך משפט היסטורי כמו סיכום של עובדות אמפיריות שהוא לקח מקרנו. אוקיי? היום זה מוצג בספרים כאילו זה יוצא מחוק השני, אבל התהליך ההיסטורי היה הפוך. אז בעצם חוק השני במילים אחרות. עכשיו, כשאתם מכניסים חום לאיזה גוף, בדרך כלל אתם מעלים את הטמפרטורה, ככה שה-T לא קבוע, ובמקום זה כדאי מבחינה מתמטית לכתוב אינטגרל, כן? DQ זה קצת חום, D זה קצת חום, חלקי הטמפרטורה באותו רגע ניסוחם, זה האינטגרל, והסכימה היא מעגלית, זאת אומרת, על מסלול סגוף. אוקיי? אז בתהליך מעגלי, האינטגרל הזה צריך להיות שלילי או אפס. זה משפט קלאוסיוס. ואפשר לקחת אותו כחוק השני במילים אחרות. מה עושים עם זה? הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, זה לדבר על היעילות המרבית של מנוע, שזאת הייתה שאלה הגדולה של אנשים שבנו את המנועים הטרמיים הראשונים, מהי היעילות המקסימלית. אמרתי שקרנו ידע את התשובה, ואני מראה לכם איך מגיעים אליה בצורה קצת יותר מודרנית. אז יש לנו פה המנוע הטרמי, אנחנו מכניסים חום בטמפרטורה מסוימת, לפעמים אנחנו מכניסים עבודה, למשל במנוע של המכונית, יש הסטארטר שעושה איזה עבודה על המנוע הטרמי כדי להתחיל את התנועה. פה אנחנו אבל מתקדמים עבודה שעושים על המנוע בכל מעגל, בכל סייקל, בכל מעגל של התנועה הציקלית. אנחנו כמובן מקבלים עבודה והמנוע יודע לפלוט חום החוצה, זה ברור. אוקיי? וחוזרים על הפעולות האלה בצורה ציקלית. אוקיי, עכשיו חוק הראשון אומר זה, זאת אומרת שימור אנרגיה, אנחנו חוזרים למצב התחלתי, המנוע יהיה בדיוק באותה אנרגיה כמו בהתחלה, זה אומר שהאנרגיה שנכנסה מינוס מה שיצא, פלוס מה שנכנס מינוס מה שיצא, זה אפס, שימור אנרגיה, חוק הראשון. חוק השני זה חוק קלאוסיוס או משפט קלאוסיוס, ה-Q חלקי T בשלב הזה, נגיד שהטמפרטורה הייתה מוגדרת, מינוס בגלל שזה חום יוצא של Q2 חלקי 2, צריך להיות שלילי או אפס. אוקיי, עכשיו אתם לוקחים את שני החוקים האלה, ומחשבים את העבודה נטו שאפשר להוציא מהמנוע, ה-work out מינוס ה-work in, שזה לפי חוק השימור ההפרש הזה, ומסתכלים על היעילות, היעילות היא פשוט העבודה שקיבלת, חלקי החום שהכנסת, שזה מה שעולה כסף, הבעירה.
זה, ואנחנו רוצים לחשב את זה, זה מהשורה הקודמת, זה אלגברה פשוטה, ועכשיו אני לוקח את חוק של קלאוסיוס וכותב אותו בצורה כזאת, זה אותו דבר, מכניס אותו ביחס הזה, ומקבל את התוצאה, אפישנסי, היעילות, היא 1 מינוס T2 חלקי T1. זאת תוצאה, בעצם קרנו ידע את זה, אבל הוא לא ידע איזה פונקציה, הוא ידע שהיעילות היא פונקציה של שתי הטמפרטורות האלה, לא ידע איזה פונקציה. סוג הלוגיקה הזה שעשיתי איתה קצת, אף שאת, עשיתי זה יותר מדי פשוט, בשביל להעביר את זה מהר, זה יותר של קלווין, וזה היעילות המקסימלית של מנוע, לא משנה איך אתה בונה את המנוע, לא משנה איזה נוזל אתה משתמש במנוע, זה תמיד המקסימום, זה נקרא יעילות קרנו, וזה מחזיק עד היום. למשל, כשדיזל תכנן את המנוע הידוע, אז הוא השתמש בעקרונות של קרנו בשביל לתכנן אותו שיהיה מאוד יעיל. זה באמת מנוע יחסית יעיל. נעבור הלאה, קצת יותר מופשט, למושג של אנטרופיה, והגענו ללב של הטרמודינמיקה. זה קלאוסיוס שוב, והרעיון הוא כזה. קודם כל, זה משפט קלאוסיוס, לא צריך להסביר, זה אותו דבר. אני טוען שאם התהליך שאנחנו מדברים עליו הוא תהליך רברסיבילי, הפיך. סליחה? אוקיי. אם התהליך אבל הוא לא סתם אלא תהליך הפיך שאפשר להריץ אותו הפוך, האינטגרל צריך להיות דווקא אפס. איך יודעים את זה? נגיד שיש לך תהליך שהוא לא הפיך, אז זה המשפט הכללי, יש תהליך הפיך, אבל האינטגרל הזה הוא חיובי. זה אני מנסה לגרום לסתירה. תהפוך את תריץ אותו הפוך, כל dq הופך למינוס dq, הסימן של האינטגרל הופך ממינוס לפלוס, אבל פלוס אסור. אז הדבר הזה לא היה הפיך. אז יוצא שתהליכים הפיכים צריכים לקיים את האינטגרל הזה. עכשיו, האינטגרל הזה, כשיש לך אינטגרל סגור במתמטיקה, זאת המתמטיקה הכי גבוהה שאני אדבר עליה, כן? וזה בעצם שנה ראשונה באוניברסיטה, יכול להיות אפילו תיכון. כשיש לך אינטגרל סגור בצורה כזאת, זה אומר שקיימת איזו פונקציה, נקרא לה S, שהיא פונקציה של מצב המערכת, היא נקרא פונקציית מצב, וערכיה בשני מצבים קרובים זה dq חלקי t, זאת אומרת, אתה לוקח שני מצבים, שואל מה ההפרש S ביניהם, ההפרש הוא החום שאתה צריך להכניס במצב אחד כדי להגיע לשני, חלקי הטמפרטורה של המערכת, בתנאי שהתהליך הזה מתבצע בצורה הפיכה, כי הרי השתמשתי בעצם במשהו כזה, אוקיי? אז עכשיו, קלאוסיוס הוא קרא לאס הזה האנטרופיה, הוא לקח את זה מהיוונית טרופה, טרנספורמציה, והוא בנה את המילה ככה, זאת מילה מלאכותית, אבל הוא בנה אותה ככה שתצלצל כמו אנרגיה, משום שהוא טען שאנטרופיה היא חשובה לא פחות מאנרגיה, ובעצם אפשר לומר היום היא יותר חשובה מהמושג של אנרגיה, מושג מרכזי. אוקיי, עכשיו אני רוצה להביא מילים של, בעצם לפני שאני אומר את זה, אני רוצה להסביר שהחוק השני, אני נותן עוד נוסח, וזה יהיה הנוסח האחרון שאני מזכיר, שחוק השני הוא בעצם חוק גידול האנטרופיה, אבל אני רוצה להראות לכם איך יודעים את זה. אז אני מתחיל עם מערכת במצב A, ונגיד שהמערכת הזאת היא לא בשיווי משקל, ככה שהיא רוצה להשתנות. אז היא משתנה למצב B באופן ספונטני. עכשיו, המעבר הזה ברור שהוא לא רברסיבילי, כי הוא ספונטני, אין ספונטני הלוך וחזור, אז זאת אומרת שהתהליך הוא לא הפיך. עכשיו, בהתחלה אני התכוונתי, לא אמרתי את זה, אבל המערכת הייתה צריכה להיות מבודדת טרמית שלא ייכנס ולא יצא חום, סגורה. עכשיו אני פותח את המערכת, נותן לחום להיכנס ולצאת, ועושה עבודה על המערכת, מקבל עבודה ומשתמש בדברים האלה כדי להעביר אותה בחזרה למצב התחלתי, אבל בצורה הפיכה, בוחר מסלול הפיך.
זה אפשר, אם יש לך הרבה חופש, חום, עבודה, וזה אפשר תמיד לסדר את זה. עכשיו, מה אומר קלאוסיוס על המעגל כולו, על הסייקל? האינטגרל הזה צריך להיות אפס. עכשיו, האינטגרל אני יכול לפרק לשני חלקים, על המסלול האדום ועל המסלול הכחול, אחד מ-A ל-B ואחד מ-B ל-A. עכשיו, האינטגרל הראשון זה, הקטע הזה, הוא היה כשהמערכת הייתה סגורה, לא נכנס ולא יצא חום, אז הוא מתאפס כי DQ הוא אפס, כהגדרה. האינטגרל השני, מה הוא אומר? או אני צריך, טוב. ה-DQ חלקי T זה התרומה לכל קטע קטן במסלול הזה, נכון? אם אני מסכם את כל התרומות האלה, ה-DQ חלקי T זה DS, השינוי של אנטרופיה, אני מסכם את כל השינויים מ-B ל-A, ברור שאני צריך לקבל SA מינוס AB, SB, האנטרופיה ב-A מינוס האנטרופיה ב-B, אבל כל זה אמור להיות שלילי, ולכן SB יותר גדול מ-SA, זאת אומרת, בתהליך ספונטני של מערכת סגורה, האנטרופיה גדלת תמיד, רואים את זה מפה, אוקיי? זה חוק גידול האנטרופיה, החוק השני הוא חוק גידול אנטרופיה, חוק מאוד חשוב, ואלה המילים של אדינגטון, היה מן החלוצים של אסטרופיזיקה המודרנית, למשל האיש שבנה את התיאוריה של מבנה כוכבים. אז זה מה שהוא אומר בספר שיש לו, שנקרא The Expanding Universe, לקחתי את המילים כמו שהם שם, The law that entropy always increases holds, I think, the supreme position among the laws of nature. If somebody points out to you that your pet theory of the universe is in disagreement with Maxwell's equations, that התיאוריה של אלקטרומגנטיות, משוואות נפלאות, then so much the worse for Maxwell's equations. If it is found that your theory is contradicted by observation, well, those experimentalists do bungle things sometimes. But if your theory is found to be against the second law of thermodynamics, I can give you no hope. There is nothing for it but to collapse in deepest humiliation. כלומר, אנחנו סומכים על חוק השני עד הסוף. אוקיי. אז בואו לסכם את העניין של התרמודינמיקה. מלכתחילה היא התמקדה במערכות סגורות כמו שהיינו, אבל קלאוסיוס ידע שזה אידיאליזציה, אז הוא ניסח את חוק הראשון לגבי היקום כולו, ואת חוק השני לגבי היקום כולו. אפשר לומר שזה אלה חוקי התרמודינמיקה, שמשתמשים בהם לגבי מערכת קטנה במעבדה, זה תמיד איזה קירוף. אוקיי, עכשיו יש עוד כללים בתרמודינמיקה, כללי אצבע אפשר לומר, למשל, אם יש לך חומר טהור, סוכר נגיד, לא תערובת, סוכר, מלח, משהו כזה, מים, כשוש בשיווי משקל, ניתן לאפיין אותו על ידי שני משתנים תרמודינמיים, למשל טמפרטורה, נפח או טמפרטורה, המשקל ודברים כאלה, עוד, ואנחנו נשתמש בזה עוד מעט, ועוד, עוד כלל אצבע חשוב לנו, אנטרופיה ואנרגיה הן כמויות אדיטיביות, זאת אומרת, האנטרופיה של המערכת הזאת, פלוס האנטרופיה של המערכת הזאת, היא האנטרופיה של המערכת ביחד, אוקיי? זה נשמע טריוויאלי, אבל זה דורש בעצם הוכחה שאפשר לתת, ואני לא רוצה להיכנס להוכחות כאן. עכשיו אני רציתי לתת דוגמאות איך משתמשים בתרמודינמיקה לקבל דברים שימושים. יש עיקרון לשטליה שמוכר לכל הכימאים, ואני מניע גם לביולוגים, וכתוב פה, כאשר יש מערכת בעצם כימיקל או מערכת כימית, שהוציאו אותה משיווי משקל על ידי איזו הפרעה. אוקיי? המערכת כמובן תשתנה אחר כך, היא עושה את זה בצורה כזאת שהיא מנסה להקטין את השינוי שנעשה בהתחלה, היא מנסה לנטרל את השינוי שנעשה בה כדי להוציא אותה משיווי משקל. זה עיקרון לשטליה מאוד שימושי בכימיה לנבא באיזה כיוון דברים הולכים. עכשיו, מאיפה קיבל לשטליה את הדבר הזה? הוא הסתכל על הרבה ריאקציות כימיות ומשם הוא סיכם את הכלל הזה, אבל אפשר בקלות
לגזור אותו מהעיקרון של אנטרופיה גדלת, אם אתם דורשים בכל מערכת, היא יכולה להיות כימית, אבל גם פיזיקלית. אם אתם לוקחים מערכת מבודדת, סגורה, ודורשים שאם היא מפריעים לה, למערכת, מה שקורה אחר כך הוא רק כרוך בגידול אנטרופיה, אז זה ייתן עיקרון לשטליה. אז עיקרון לשטליה הוא בעצם איזה תוצאה של חוק השני. זה לא משהו מגי, לא נס, אלא זה נובע מחוק השני. אז זה אפליקציה אחת, ניתן עוד אפליקציה קצת שונה, זה יותר פיזיקלית, נגיד שיש לי כוס תה, ואני שם קצת סוכר בתוך התה, ומערבב, אתם יודעים, אפשר להגדיר את הריכוז של הסוכר בתה, זה מספר המולים של סוכר, חלקי מספר המולים של תה או של מים, פלוס מספר המולים של סוכר, זה הריכוז. ואתם יודעים שיש חומרים שמגיעים לריכוז מקסימלי, אין יותר, יש סטורציה, זה נקרא באנגלית הסוליוביליטי, נקרא לזה המסיסות, אוקיי? בעברית. אוקיי, יש מסיסות והמסיסות תלויה בטמפרטורה, למשל יש פה גרף להרבה מלחים במים, זה המסיסות באחוזים כפונקציה של טמפרטורה. לפעמים זה עולה עם טמפרטורה, לפעמים זה יורד, לפעמים יש התנהגות קצת מוזרה. זה דבר אחד. דבר שני, כשאתה ממיס חומר בתוך נוזל ויוצר תמיסה, יש פליטה של חום הרבה פעמים או בליעת של חום. לפעמים הנוזל מתחמם, לפעמים הוא מתקרר. דוגמה מהכימיה שלמדתי שהייתי סטודנט באוניברסיטה, אמרו לי, אף פעם אל תשפוך מים על חומצה גופריתית, כי זה מתחמם כל כך הרבה שזה עלול להשפריץ, זה מאוד מסוכן, עושים את זה הפוך. יש שם דוגמה של חימום. עכשיו, החום הזה נקרא חום המסע, QS נקרא לו, אוקיי? עכשיו, יש קשר כזה בין חום המסע לריכוז המקסימלי למסיסות, שזה הנוסחה הזאת, החום המסע למול אחד של חומר, זה הנגזרת, זאת אומרת, השיפוע של העקומה הזאת, כפול הריבוע של טמפרטורה במובן אבסולוטי, כפול הקבוע של הגז האידיאלי. זה הנוסחה, מאיפה זה בא? אם אתה הולך לאורך עקומה כזאת, ובכל נקודה ונקודה דורש שהאנטרופיה תהיה מקסימלית לתנאים שיש שם, יצא לך הנוסחה הזאת. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, זה לא המקום. אז זה אומר ככה, שאם אתה יודע למדוד את המסיסות המקסימלית, שזה קל מאוד מבחינה ניסיונית, זה גם אומר לך את חום המסע שיכול להיות יותר קשה למדוד. אז יש דברים פרקטיים שיוצאים מהחוק השני. ומכאן, מהמעבדה, אנחנו הולכים לחלל, חורים שחורים וכל זה. ואני עובר בעצם לנושא די חדיש יחסית, אם כי לא כל כך חדיש כמו שאתם חושבים, משום שדיברו על חורים שחורים, אם לא השם חור שחור, אבל דיברו על התופעה הזאת כבר לפני 200 שנה. אבל זה לא היה משהו מודרני עד לאחרונה. נגיד שיש כוכב כמו השמש, מה קורה לו במשך הזמן? כשהוא גומר את הדלק הגרעיני שלו, הוא מתנפח ויוצא ממנו כוכב, מה שנקרא ענק אדום. אוקיי? הגרעין של הענק האדום הזה, הוא יוצר מעין גוף יותר צפוף, המעטפת מתפזרת, ואנחנו מסיימים עם מה שנקרא כוכב ננס לבן, זה כוכב בגודל של כדור הארץ פחות או יותר, מאוד צפוף, מאוד חם, אבל הוא כבר לא מייצר אנרגיה, הוא הולך ומתקרר עם הזמן, בסוף הוא נעשה בלתי נראה. יש כאלה מיליונים בגלקסיה. זה כשהכוכב הוא לא היה מאוד מסיבי, הוא הרבה יותר מסיבי מהשמש, הוא עובר התפוצצות סופרנובה, הגרעין של הגוף הזה הופך לכוכב נויטרונים שעושה אוסילציות, וכאשר המעטפת מתפזרת, ואם הכוכב הנויטרונים האלה עשוי כמעט כולו מנויטרונים בודדים ולא גרעינים ולא אטומים,
כשהוא מספיק מסיבי, שהוא מתקרר קצת, הוא קורס לחור שחור. זה אפשר לומר הדרך שחורים שחורים נולדים בגלקסיה שלנו. עכשיו, כדי להבין את החור השחור, צריך לדעת קצת על תורה גרביטציונית, ולא התורה של ניוטון, אלא התורה המודרנית של גרביטציה של איינשטיין. מה זה חור שחור? אוקיי. קארל שוורצ'ילד היה פיזיקאי ואסטרונום גרמני יהודי. לפי השם אתם יודעים, זה כל השילדים האלה, זה יהודים שאולצו לקבל איזה שם גרמני. הוא שירת בצבא הגרמני במלחמת העולם הראשונה, וב-1916 כתוצאה ממחלה שקיבל בחזית הוא נפטר. לפני שנפטר, השני המאמרים האחרונים שלו היו על הנושא הזה. הפתרון הראשון הלא טריוויאלי של משוואות איינשטיין של הגרביטציה, שזה בעצם, מה זה פתרון של משוואות איינשטיין? זה השדה הגרביטציוני של איזה כמות של חומר מסוימת וגיאומטרה מסוימת וכך הלאה. עכשיו, זה הפתרון של שוורצ'יל, זה השדה הגרביטציוני של גוף כדורי. לא משנה מה המבנה הפנימי, השדה החיצוני, אני מתכוון. עכשיו, בואו ניקח את הכדור הזה ונגיד שהוא מתמוטט מאיזה סיבה, כמו הכוכבים שדיברנו עליהם, הוא נעשה יותר קטן, יותר קטן עד שהוא מגיע לרדיוס שניתן פה, G זה הקבוע של ניוטון, C זה המהירות האור, זה נקרא רדיוס האופק, האופק זה הגבול הזה, והגודל שלו הוא 3 קילומטר לכל מסת שמש בגוף הזה. אז אם השמש הייתה קורסת, הייתה יוצרת אובייקט בגודל 3 קילומטר ברדיוס, וכך הלאה בפרופורציה. עכשיו, מה שמיוחד באופק הזה, שאתה לא יכול לראות דרכו. זאת אומרת, אי אפשר ברגע הזה שהוא נוצר לראות מה יש בפנים, ושום דבר מבפנים לא יכול לצאת החוץ, האור כלול, ולכן יש לך מה שנקרא חור שחור. עכשיו, בכל הדרך, הפרמטר היחיד שמתאר את הסיטואציה הזאת, זה המסה התחלתית של הכוכב. שום פרמטר אחר הוא לא רלוונטי. אז יש חור שחור עם פרמטר אחד. אם הוא מסתובב, שזה סיפור אחר לגמרי, יש עוד פרמטר שזה התנע הסיבובי, וזהו. אלה הפרמטרים של חור שחור, אין בעצם בפרקטיקה. אפשר להוסיף מטען חשמלי, אבל זה לא כזה מציאותי, אז בוא נגיד 2. אין יותר פרמטרים. וזה יהיה לחשוב בדיון בהמשך. אז יש פרדוקס עכשיו. פרדוקס הזאת קבע אותה ג'ון ווילר, שהוא האיש שקבע את השם חור שחור, והתחיל את המחקר על חורים שחורים בארצות הברית בשנות ה-60. הוא היה מנחה שלי לדוקטורט, והוא פעם הציב לי את הפרדוקסה הזאת. ככה, בצורה מאוד פשוטה, יש לך חור שחור, אתה מפיל לתוכו חבילה עם אנטרופיה S. מה קרה עכשיו? האנטרופיה נעלמה מהעין, אתה לא יכול לראות אותה. כמובן, החור שחור גדל קצת במסה, זה אנחנו מבינים, אבל אין סימנים של אנטרופיה. עם היעלמות הצרור, קטנה האנטרופיה של העולם הנראה. זה נכון שיש אנטרופיה בתוך החור השחור, שם החבילה נמצאת, אבל אין דרך לראות אותה. אם אתה רוצה לשלוח מישהו לבדוק אם ישנה שם או לא, הוא לא יחזור. ככה שכמו שאנחנו עושים דברים בפיזיקה, אם אתה לא יכול לבדוק דבר, אל תדבר עליו. זה הכלל, זה כלל מאוד בריא בפרקטיקה, ולכן יש לך פרדוקסה, משום שיש שאלה אם חוק השני מופר על ידי חורים שחורים. אם לקחת את זה בצורה מילולית פה, יש הפרה. אתה רואה אנטרופיה יורדת במקום עולה. עכשיו, ברור שאפשר לתקן את המצב הזה, ואני לא רוצה להפר את חוק השני. למשל, תזכרו מה שאדינגטון אמר, כל תיאוריה שלא מתאימה לחוק השני לא שווה שום דבר, אז אנחנו צריכים לתקן. איך מתקנים? מייחסים לחור השחור אנטרופיה. ‫שיהיה לו האנטרופיה משלו.
רק יש בעיה, מה זה אנטרופיה של חור שחור? אתם צריכים להבין שבתורה, יחסות כללית, תורת הגרביטציה המודרנית, חור שחור הוא מעין קרע במרחב הזמן, חור במרחב הזמן. עכשיו, עד עכשיו אנטרופיה הייתה איזו תכונה של חומר, של מים חמים, של סוכר, של משהו, מה זה האנטרופיה של קרע במרחב הזמן? קצת קשה לתפוס, ולזה אני רוצה להתייחס עכשיו, כמו שהתייחסתי לפני הרבה שנים, יש לך כוס תה, אוקיי? הכוס תה אתה יכול לתאר עם הנפח, עם הטמפרטורה, ועם הריכוז של נגיד תה או לימון או סוכר או מה שלא יהיה. אלה הפרמטרים התרמודינמיים. כמה פרמטרים מתארים את התה. עכשיו, חור השחור, סליחה, והאנטרופיה של התה היא איזו פונקציה של אותם פרמטרים. פיזיקאים יודעים איך לחשב את זה, גם כימאים. עכשיו, אנחנו באים לחור שחור, שני פרמטרים. השאלה, אם אתה רוצה אנטרופיה של חור שחור, מהי הפונקציה של M ו-J שהיא האנטרופיה של חור שחור? איזה פונקציה לקחת? זאת השאלה. האם בכלל אפשר בצורה קונסיסטנטית? עכשיו אנחנו ננסה לנחש את הפונקציה. תסתכלו על השטח של האופק, של הגבול של חור השחור, של אותו משטח שאי אפשר לראות דרכו, אוקיי? עכשיו, יש משפט מתמטי של סטיבן הוקינג, זה ה... לא צריך להציג אותו, כן? זה סלבריטי, פיזיקאי סלבריטי. המשפט אומר שתחת תנאים מסוימים, השטח של האופק של חור שחור לא יכול לקטון. תמיד גודל. זה נשמע קצת כמו אנטרופיה, אז זה מתחשק לך לקחת את האנטרופיה כאיזו פונקציה של השטח של החור, של האופק של החור השחור. עכשיו, בואו ניקח, נעשה את זה קצר, ניקח שהאנטרופיה היא בעצם פרופורציונית לשטח. אני צריך לחלק בריבוע של איזה אורך, משום ששטח זה ריבוע של אורך, אבל S בעצם זה מספר בלי ממדים. אני מדבר כפיזיקאי כימאי, לא אוהב את זה, משום שאצלהם אנטרופיה יש לה היחידות של אנרגיה חלקי טמפרטורה, כן? אבל אצלנו בפיזיקה טמפרטורה היא תמיד אנרגיה. מודדים טמפרטורה בארגים. אפשר לעשות את זה. ולכן ה-S היא בעצם בלי ממדים. תקחו את הנוסחה כזאת, חסר לנו פה את קבוע הפרופורציה, אוקיי? ג'ון ווילר הציע לקחת בתור האורך הזה, אורך פלנק, זה האורך שאתם בונים מקבוע גרביטציה, מ-H בר, שזה הקבוע הקוונטית של פלנק, ומהירות האור. והסיבה שזו רלוונטי ולא משהו אחר, אני לא אקח את האורך של איזה גוף בטבע, משום שהאורך הזה הוא היחיד בפיזיקה שאינו קשור עם חומר מסוים, הוא אוניברסלי. זה מתאים למשהו שהוא לא חומר. אז עכשיו, אנחנו יודעים את השטח של החור השחור הזה, אנשים חישבו, זו הנוסחה לא פשוטה, ולכן אתה יודע את האנטרופיה עד כדי קבוע של פרופורציה. אוקיי, עכשיו, סליחה. אני רוצה לבדוק מה יצא לנו. כתבתי איזה אנטרופיה של חור שחור, האם יש בזה משהו, או זה סתם דמיון. אוקיי, אז בואו נבדוק. קודם כל, בגלל שיש אנטרופיה של חור שחור, יש טמפרטורה של חור שחור. תיקח את חור השחור הזה, אתם זוכרים את הניסוי הזה, נכון? עכשיו, יש הכלל של קלאוסיוס. אם יש באמת אנטרופיה פה במערכת, צריך לקיים את הכלל הזה. בואו נפעיל אותו על מה שקרה עכשיו. תפתרו את הטמפרטורה מהנוסחה הזאת. עכשיו תגידו, בנפילה של האובייקט הזה, ה-Q, החום DQ, הוא בעצם האנרגיה שבה גדלה האנרגיה של החור השחור, משימור אנרגיה. אנרגיה לפי איינשטיין זה MC בריבוע. אז יש לנו פה השינוי של המסה כפול C בריבוע. עכשיו, בשביל לחשב טמפרטורה, אתה חייב רק לקחת את היחס הזה בין שתי הכמויות הקטנות האלה. אתה יודע בדיוק כמה זה האנטרופיה של החור השחור.
עד כדי קבוע פרופורציה, אתה יודע עכשיו איך לעשות את הנגזרת הזאת, בעצם פורמלית, אתה עושה נגזרת חלקית, מחזיק J קבוע. והתוצאה היא כזאת, אני לא אעמוד לעשות את זה, זאת התוצאה. עכשיו, כולכם בטח שמעתם כבר שהוקינג לפני כמה שנים אחרי שהוא גילה את חוק גידול השטח, הוא גילה שחור שחור כשהוא נוצר, נוצר במצב קרין, שהוא מקרין, מקרין קרינה ספונטנית. וזה נקרא קרינת הוקינג. הטמפרטורה של הקרינה הזאת היא טמפרטורה, היא בעצם קרינה טרמית, אז יש לה טמפרטורה, היא בדיוק נראית ככה, חוץ מזה שצריך לקחת את הקפה לרבע, כדי להתאים את החישוב הקוונטי ההוא של הוקינג. ולכן ברגע שאתה יודע את הקפה, אתה יודע את הנוסחה לאנטרופיה של חור שחור, ויש לה איזה קשר עם, אפשר לומר, תופעות אחרות. ובתור דבר אחרון, אני חושב, אין לי הרבה זמן, אני רוצה להראות לכם את חוק, איך, איך חוק השני עובד במקרה, בסיטואציה שלא יכולנו לדמיין אותה כשהתחלנו עם לדבר על חורים שחורים והפרדוקס ההיא. עכשיו, יש חור שחור שהוא כמובן מקרין. עכשיו, יש פרדוקסה כבר בזה עוד פעם, משום שיש איבוד אנרגיה עם הקרינה, נכון? אם אתה מקרין קרינה, הקרינה לוקחת אנרגיה איתה. כל קרינה יש לה אנרגיה. עכשיו, האנטרופיה, השטח של חור השחור, פרופורציונית לריבוע של המסה כשהם הוא הפרמטר היחיד, ואם אנרגיה בורחת, אז המסה יורדת משימור אנרגיה. מסה זה אנרגיה. עכשיו, זה אומר שהשטח יורד. אבל לפני כמה דקות אמרנו שיש משפט של הוקינג שאומר שהשטח רק יכול לעלות. אז ישנה בעיה, בעצם המשפט הזה לא עובד. עכשיו, מה שקרה בדיוק זה מסובך, אני לא רוצה להיכנס אליו, אלא אולי יותר בזמן השאלות, אבל אתה יכול לבדוק מה קורה לאנטרופיה. במובן הבא, יש בטח אנטרופיה שניסית עם הקרינה, DSR, אוקיי? עכשיו, בולצמן, פיזיקאי שפירט לנו את חוקי הקרינה טרמית, קבע שהאנרגיה שניסית על ידי קרינה טרמית של טמפרטורה T, נגיד שיש לך גוף עם שטח פנים A, טמפרטורה T שמקרין, אז בזמן DT הוא מקרין כמות כזאת של אנרגיה. סיגמה היא קבוע, קבוע של סטפן בולצמן, נקראת. עכשיו, הגוף הזה גם מקרין אנטרופיה לפי הנוסחה הזאת של בולצמן. ניקח את היחס בין שני הדברים האלה, ואני אשתמש בו תקף, ואני גם זוכר את הנוסחה הזאת בשביל טמפרטורה של חור השחור, נכון? עכשיו אני שואל, כמה זה שינוי של אנטרופיה של חור שחור, פלוס שינוי של האנטרופיה שאני רואה, כי הרי מופיעה אנטרופיה כל הזמן, אנטרופיה טרמית של קרינה. אז כמה זה ביחד במשך זמן מסוים, השינוי של אנטרופיה. עכשיו, החלק הראשון אני לוקח מפה, DS מפה, החלק השני אני לוקח מפה. אוקיי? עכשיו, כמה זה DMC בריבוע, השינוי של מסת האנרגיה של חור שחור, הוא פשוט מינוס השינוי של האנרגיה של הקרינה, כי כל מסה שהחור איבד הופכת לאנרגיה של הקרינה לפי חוק שימור האנרגיה, זה עוד פעם חוק תרמודינמי. עכשיו תסתכלו ותראו שהסכום הזה הוא גדול מאפס באופן טריוויאלי, וזה אומר שהאנטרופיה של כל המערכת, כולל אנטרופיית חור השחור וכל מה שאתה רואה בחוץ, היא גדלת. זה נכון שהשטח קטן, אבל האנטרופיה ממשיכה לגדול כמו שחוק השני מצווה. זאת אומרת, הדבר הזה, התיאוריה הזאת קונסיסטנטית עם חוק השני, וזאת הדרך שבאמת חוק השני הוכנס לנושא של חורים שחורים. עכשיו, מה שהיה לי לומר הלאה, אני חושב שאין לי כבר זמן אמירה, נכון? נגמר הזמן או? אוקיי, אז אני אשאיר כל מה ש... תרצו לשאול, תשאלו, אני אנסה להשלים. און
אנחנו נותן זמן לשאלה אחת בלבד, בגלל ארוחת הצהריים, בבקשה. הדרך הפיזיקלית להבין מה שקורה זה הדבר הבא, זה בא מהוקינג. יש תיאוריה שנקראת תורת שדות קוונטים במרחב עקום שעושה את החשבון, והאינטרפרטציה הפיזיקלית היא כזאת. נוצרים זוגות של פוטונים בקרבת האופק, בקרבת גבול החור השחור. אחד מהפוטונים נכנס לחור השחור ואחד בורח. הסיבה שאחד נכנס זה שאם אתה יוצר פוטונים מכלום, אז אחד יש לו אנרגיה שלילית ואחד אנרגיה חיובית, כי אנרגיה אי אפשר לגנוב משום מקום, צריך לשלם. אז יש שימור אנרגיה. הפוטון עם אנרגיה שלילית לא יכול להגיע רחוק, כי הוא צריך להיעלם באיזשהו שלב, הוא לא חוקי במובן מסוים. אז הוא נעלם לתוך החור השחור, הוא מקטין את המסה של חור השחור, הפוטון השני יוצא והוא מהווה את הקרינה בעצם. זאת התמונה הפיזיקלית של אותו חישוב מסובך. טוב, תודה רבה יעקב.